אפשר לייצר אותו בימים האלה. קורה משהו פה בחיפה, קורה משהו בישראל. בזן חייב לצאת. בזן חייב לצאת. אני רוצה ללוות, לשתף אתכם בתהליכים שגם אני עברתי. ואם הייתם, אני כבר מעל 10 שנים נלחם בנושא של בזן וזיהום האוויר, וזה חלק מה-DNA שלנו. ואנחנו לאורך זמן, לא מעט שנים, חשבנו שאפשר לייצר רגולציה. אפשר עוד אכיפה ועוד רגולציה ועוד תקן ותקני יעד ותקני סביבה ותקני בריאות. ובשלב מסוים הבנתי שהכל סיפורי. יש רק דרך אחת לשנות, והדרך היא להוציא את בזן ממפרץ חיפה כדי לייצר את השינוי. לפני כ3 חודשים ישבתי יחד עם מוטי, חבר הקואליציה לבריאות הציבור, מוטי בליצבלאו ומספר 3 שלי בסיעה. נסענו לירושלים, כן מערכת בחירות, לא מערכת בחירות, נסענו לירושלים וישבנו עם הצוות הבכיר, זה היה ביולי 2018, עם הצוות הבכיר של פרופסור אבי שמחון, והם רצו לדעת מה דעתנו, מה צריך להיות במפרץ חיפה. וזה נעשה בעקבות המידע שמקינזי, חברת המחקר מהגדולות בעולם, עושה פה עבודה. וישבנו איתם לא מעט זמן, וחלקנו איתם את הדעות שלנו, ואת האמת, הייתי סקפטי, אמרתי, לא רוב, החבר'ה האלה נראו לי רציניים, אבל לא האמנתי. ולפני כ2.5 התפרסם דוח מקינזי, ומתוך הדוח אני מבין שהם ממליצים לבצע את השינוי הנדרש כאן במפרץ חיפה כדי לייצר פה כלכלה אחרת, לטפל בזיהום האוויר ובתחנורה. ולמעשה הדוח הזה שנמצא כרגע על שולחנו של בנימין נתניהו אומר, אם אנחנו רוצים שינוי כאן במפרץ חיפה, הדרך היחידה היא להוציא את מתחם בזן ולייצר פה מגורים ותעשייה נקייה ומסחר ושינוי כל אזור מפרץ חיפה. ללא זה לא נוכל לשנות. כולם מדברים, אנחנו רוצים להחזיר תעסוקה לצעירים, ואנחנו רוצים חינוך, ואנחנו רוצים לייצר פה תרבות וצריכה של תרבות, ואנחנו רוצים לשנות תשתיות, אבל תדעו לכם, בלי לשנות פה